מצלם בעת שלו את האנשים, את הנופים. הוא נסע באוטובוסים, הוא ראה את הנשים נושאות הסלים. אני רוצה להביא קטע שנקרא תמונה במילים, וזה יסיים את הסוגיה שלי, זה האהבה שלי לשטייטל, לאלוהים, לווטאבר. תמונה במילים. טלית קטן לייבוש על החבל גבוה, וממול על חבל באותו גובה חזייה מתחת. בחצר מוקפת בתי הונגרים 100 שערים ירושלים. מעשה אהבה בשיתוף כל 4 הציציות של הטלית קטן, ומעל נושבת רוח ירושלים. תחילה בעדינות, להיות קלות, דקדוק פה ושם. אחר כך הציציות, קפיצות נועזות לעבר החזייה, קירות, ריקוד וליטופים. גוף צמוד על גוף, והחזייה, אף היא, החזייה, מתרפקת, מתענגת, מתפתלת, וכל זה לעיני תושבי המקום, גברים מבטקנים מסולסלי פאות, נשים עם פאות נוכריות כבדות, ילדים, טף, חיזיון, ביזיון, אירוטיקה גלויה ללא בושה. לאחר מעשה האהבה הזה, לא תולים עוד בחוצות 100 שערים מול טלית קטן חזייה מכל צורה שהיא. אי אפשר לסמוך על הרוח בירושלים. נכון יפה?